שלום לכולכם, אנחנו כאן בתוכנית שיחות בגן עדן, מדינת ישראל, תחת מלחמה בימים מאוד לא פשוטים. אנחנו כאן, איתכם, כל הזמן. מה את עושה? מה? באמצע שאני מקריינת, היא עושה ככה בפנים. מי שלא רואה בווידאו, תבואו לראות. נתיחה טבעית, יוגה פנים. דיברנו על זה שאנחנו צריכות יוגה פנים, התחלת עכשיו בשידור? לא, התחלתי כי ראיתי איך הפרצוף שלי בדיפולט שלו, הוא כאילו, הוא כזה מקטר. טוב, אז אנחנו כאן איתכם, בעוד תוכנית על התודעה, החיים, וכן, מה שביניהם, גם הדברים האלה. אנחנו כאן יחד להדליק את האור של כולנו. אני אלימור הניג, מלווה את השידור, לצידי אשתי אהובה, מומחית התודעה והמייסדת תפיסת המטאיזם, והאישה שמדליקה לנו את האור גם בימים חשוכים שכאלה, פרידי מרגלית. טוב, אז את נבואות הזעם כולנו מכירים, וידעת יפה מאוד להביא אותה. חלקם, אין צורך להכביר בפחדים. הפחד כאן, אם ובלי שנרצה, מאז השביעי לאוקטובר, אני לא חושבת שיש מישהו שישן טוב בלילה. עכשיו נראה לי שכולנו מוכנים ורוצים שכבר יגיע האור, שנשתף באור, שרק יגיע, שרק יגיע. רבנו, בשבועות האחרונים את כל הזמן מדברת על הגאולה. והמילה גאולה, אני חייבת להגיד, אני מרגישה שזו מילה קצת, אולי לחלקנו, אולי היא מרחיקה, יש לה איזה ניחוח דתי. אז בואי תסבירי לנו פשוט, מה זה הגאולה, למה את קוראת גאולה? האם גאולה זה כשכולנו נמות ונעבור לעולם שכולו טוב, כי אני יודעת שאצלך זה נראה כמו משהו מהמם. או שזה דווקא מצב בו אנחנו נמשיך להתקיים, וכל פתאום יהיה טוב ויפה. אולי אם תתני לזה צבעים, תמונה, אולי יהיה לנו יותר קל להתחבר לזה. ואולי גם תחברי את זה לשיטת המטאיזם שאת מביאה, ותסבירי לנו מה כל אחד מאיתנו יכול וצריך לעשות. אולי זה ידבר אלינו יותר. אז בבקשה, גאולה. קחי אותנו אל הגאולה. אחלה. אור גדול. אור גדול, זאת הגאולה. אור כל כך גדול ומסנבר, עד שכל הנסתר, כל המטריקס הזה ברגע, טק, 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 מתפורר, מתפוגג, ואנחנו רואים כולנו את אלוהים. מה זה אלוהים? בדיוק. מה זה אלוהים? זה פשוט מפלים של אור. מפלים של אור. ככה אלוהים ברא את העולם. ויהי אור. זאת הפקודה הראשונה שהוא נותן. ונברא אור. כל כך מסנבר, עד שהוא נאלץ להוריד קצת את הדימר, לא קצת, להוריד הרבה את הדימר, ולקייל את האור כך שנוכל להכיל אותו, כי האור הגנוז, האור הראשוני, אליו נחזור, הוא כל כך מסנבר שאנחנו לא יכולים לתפוס בכלל. אבל זה אלוהים, זה השדה המאוחד, היקום, האנרגיה, איך שאת רוצה לקרוא לזה, זה הדבר. רגע, אז את אומרת שהגאולה זה שנפגוש את האלוהים? כולם ברמה הקולקטיבית, פתאום אור גדול, תחשבי רגע, אור גדול וכל המטריקס מתמוסס, טק, טק, טק. מה זה כל המטריקס מתמוסס? טוב, בסרטים מצוירים יש את הרגע הזה שפתאום הכל נשבר כזה, מתפוגג. האור, כולם בהערה, ואז מתחילים לצחוק. מה זה כולם בהערה? מה זה כולם בהערה? כולם? לא אני חווה את זה כי וואו, אלוהים נגלה אליי, ולא גם את, כי אנחנו באיזה טריפ. לא, כולם. נו. לא, לא, דתיים זה משהו אחר, דתיים זה... לא, תסבירי, אני בכוונה שואלת את זה, את יודעת. זה כבר רגע לתת לזה, לא, אני מדברת כולם, פתאום רואים, כן. שהכל זה אלוהים. אז זה עוד פעם דתי, כולם רואים שהכל זה אלוהים. שהכל זה אור. מה זה אומר? יותר טוב לך? אור. שהכל זה אנרגיה. כולם רואים שזה אנרגיה? יואו, קראתי לזה חתול. יואו, קראתי לזה עץ. יואו, קראתי לזה בעלי המעצבן. וזה לא? כולם. זה מה? אנרגיה. ואז מה? כולם רוח. רוח. רוח אלוהים. מרחפת. אור גדול, אוקיי? כולם רואים את זה. כולם מבינים את זה. אנחנו בהתעלות. יו, מה זה התעלות? זה גאולה, זה הכל נהיה גלוי, כאילו כל שוכחים. הצעיפים, כל השכבות שביום יום מכסות מאיתנו את האמת, אוקיי? מחשיכות לנו את האמת, המוח שלנו אגב, בשביל זה הוא נברא, הכלי הזה הוא מתחיל, כל ההחשכות מתחילות מבפנים, כן? וכולנו בהתעלות פשוט. ואין כעס? אין. ואין כאב? אין. כן, אין כלום. אין. תקשיב, מה יש? רק התעלות. יפה, כן. עכשיו, יש כל מיני גרסאות. יש כל מיני גרסאות. כן, בבקשה. יש גרסה שאומרת שכמו למשל, תחשיבי שכל הזהב בעולם, כל התכשיטים בעולם, הופכים מלט, נמסים. שזה עלית מאמריקה לפני מיני. מלטים, כן. אני מהגולה. באתי לארץ המובטחת. אגב, אני חושבת, גם אבא שלי אומר את זה, ואבא שלי הוא איש נדלן, הוא אומר מהר מהר לקנות נדלן פה כמה שיותר מהר. נו. לא, מובטחת, נו.
בלבלת אותי עכשיו. נו, לקנות נדלן. כי עוד מעט, נו. תבוא הגאולה, כולם יעלו לארץ. כולם יעלו לארץ, אוקיי? אוקיי, אז יש לכם פה קריאה, תקנו נדלן, כי כולם בישראל. יעלו לארץ. קיבלתם, תזכרו שקיבלתם את לא הטיפ הזה. אבל לא עם משקנתה, אם אפשר, אוקיי? אם אפשר בלי משקנתה, לא יודעת, נתאגד, לא יודעת מה. אבל, אבל, אבל הרגע, שנייה, אני רגע חכה, אחר כך את אומרת שאני בלבלתי אותך, כן. נו. אז יש גרסה שאומרת, יש כל מיני מפרשים לאיך זה ייראה, אבל יש גרסה שאומרת שזה כמו כל התכשיטים בעולם נמסים, וחוזרים להיות זהב, אוקיי? זהב מותח. ככה, כולנו, בעצם הכל חוזר לקור מחצבתו, אנחנו פשוט רק אנרגיה, העולם הפיזי, סוג של... מתפוגג. מתפוגג. כל המטריקס מתפוגג, ואנחנו קולטים שהכל ימלא, כל השייה. זאת אומרת, אנחנו הופכים להיות רק הרוח שבתוכנו, רק הנשמת הפינו, מה שכזה. ממש. זו גרסה אחת, הרמב"ם מדבר על זה, שבסוף האלף השישי יגיע מצב שהעולם בעצם חוזר להיות רק רוח, הרוע יוסר לחלוטין, המטריקס ייעלם, אבל זה כמו מוות להיות... כזה, לא? כן, זה לא, גרסה לא אחת. בקטרה, לא בקטרה, פשוט לא בקטרה, כאילו כמו שאת שומרת... חוזרים להיות מאיפה אדם... שבאנו, המקור. כמו שאת אומרת שבן אדם נפטר מן העולם, אז הוא בעצם יוצא מתוך המלבוש הפיזי, אבל הוא ממשיך להתקיים ברמה הרוחנית. כן. והוא כולם. בעולם שכולו טוב. אז את אומרת, זה מה שיקרה לכל. זאת אפשרות אחת, אוקיי. זו גרסה אחת. אבל גם יש הרבה מפרשים אחרים, הרבה מאוד אפילו, כן. שאומרים שלא, מה פתאום, העולם לא יחרב. Okay. אלא רק החושך, הזוהמה, הרע, יעברו מהעולם. הם ממש אומרים אפילו שעולם כמנהגו נוהג. כלומר, הכל ימשיך להיות כרגיל, אבל בלי החושך, הכאב והאתגרים שיש לנו היום. מה שברור זה גם כלומר, בגרסה הזאת... כלומר, המטריקס הפיזי נשאר. כן. לצורך העניין, אבל אני תהיתי, אנחנו בדיוק עכשיו בונות אפליקציה, וזה מלא כסף. סליחה על השטחיות, אבל אני שאלתי את הרוח... צריך להשקיע באפליקציה. כי אם עוד מעט תבוא הגאולה, ו-anyway, הכל מלטינג, אין לי כוח וזמן. לא צריך את זה, בדיוק, אני לא צריכה, אתם תדעו הכל טלפתית, אנחנו נהיה רוח אחת גדולה, אחד, אוקיי? מה, בשביל מה צריך אפליקציה? אבל אם אומרים, אנחנו עולם כמנהגו נוהג. אבל בדיוק, אני הולכת עם הגרסה שאומרת, לא, יכול להיות שזה עולם כמנהגו נוהג, הפוך. יש לי אפילו איזושהי אסמכת לזה, אם את רוצה, אני אמת אגיד לך. לא, לא משהו, לא מעניין אותך. תביא את הסמכת. כתוב בנבואות אחרית הימים, בגאולה בעצם, וחיטטו חרבותם לעתים, אוקיי? כל החרבות, חרבותם, נכון? כל החרבות יהפכו להיות עתים, כי אין מטרה, אין צורך, לא תהיה יותר מלחמה, אז יוכלו להגיד, ויעלמו חרבותם, אבל לא. יהפכו, לעתים יהפכו להיות כלי עבודה בגינה, אוקיי? זאת אומרת, מי כלומר, מצב שאני... כלומר, אני לומדת שבעצם גם פלטפורמות ענק, אני לא מדברת רק על חרבות, אוקיי? חרבות זה כבר... זה סימבול. שן, זה סימבול, זה מטאפורה. לכל הפלטפורמות וכל כלי מלחמה, טכנולוגיות, לאו דווקא מלחמה, בכלל, כן? כל הקדמה והטכנולוגיה תשרת את האור. את מתכוונת לומר שכל מה שמשמש... את החושך, את הרוע, את ה... בעצם זה ישרת בסוף למטרות חיוביות. לצורך העניין, לא צריך לסגור את כל התקשורת, מה פתאום? תקשורת זה דבר, הרעיון עצמו הוא מדהים, תראו, בזכות זה אנחנו היום כל כך מחוברים ומתעוררים. בשואה... את בתקשורת, עכשיו ברגע בדיוק, זה. בדיוק, בזכות זה, תחשבו, אנחנו יכולים לדבר על גבי היתר, כל השיעורים, כל הפודקאסטים, כל כן. הידע שמונגש, תחשבו בשואה למשל, הם לא היה להם פייסבוק, הם לא ידעו מה קורה. נכון. לקח המון המון זמן עד שבכלל שמעו מה קורה בגטו השני, שלא לדבר על מה קורה במדינה ההיא. ואגב, אתם יודעים איך הם קראו לזה? כשמישהו כבר סיפר סיפורים על מה קורה בגטו ההוא? נו. או מה קורה בעיר הזאת? מה אמרו? קונספירטור. אמרו שהוא קונספירטור. שם המציאו את המונח מטורף, הזה, כן, אוקיי? כן, קונספירציה. כן. אוקיי? הסוף, אני לא צריכה להכביר במילים. אז... תודה לאל, יש המון המון אור בדבר הזה שנקרא רשתות חברתיות, למרות שבעיקרן הם נועדו לקדם הרבה מאוד חושך. בקיצור, את אומרת שבמקום חרב, השימוש, השימוש שנועד לדברים שליליים, לדברים רעים, תהיה פה התמרה, והשימוש יהיה לטובת דברים של אור. את זה קיבלתי כששאלתי האם לבנות אפליקציה. הבנתי, אז בונים אפליקציה, טוב, רשמתי. בטח, מה השאלה? אני חושבת את ההוצאות כרגע. ברור. כן, נו, אוקיי. אבל... בין אם אנחנו נלך לפי הסברה שאומרת שאנחנו חוזרים לקור מחצבתנו והופכים להיות רק רוח שזה וואו וואו וואו, ובין אם אנחנו נשארים פה בקיום הפיזי שלנו, שהרבה מפרשים מדברים על זה כולל הזוהר,
כולל בזוהר, שאנחנו כן נשארים פה עם החיים, עם האהובים שלנו, ועם הבתים שלנו, ועם חומר, פשוט האתגר של הרע, של החוויה הקשה, של הסבל, של הבחירה, תיעלם. וואו. כך או כך, אנחנו מדברים פה על אורגנוז, כך או כך, אנחנו מדברים פה על מצב של בריאות והרמוניה. הרי מה זה מצב של חולי? מחלה, באשר היא מחלה, לא משנה כרגע איזו. אני לא אכנס לדבר על מחלות ספציפיות. אבל מה המשותף לכל המחלות? מה? שהן תוצר של חושך, הן תוצר של הסתרה, תוצר של חשיכה פנימית, משהו שכחתי, שכחתי שאני אלוהים, שכחתי שאני אור, שכחתי שאני ראוי, שכחתי שאני יכול. אז כל האתגרים והחושך הזה ייעלם, זה כך או כך, לא משנה. הכל יהיה גלוי לפנינו. זאת אומרת שבגאולה לדברייך, או שאנחנו נהיה רק רוח, או שאנחנו נהיה בגוף חומר עדיין, אבל הכל יהיה טוב, כלומר, לא יהיו מחלות, לא יהיו כאבים, לא יהיו מלחמות. כתוב לנו, בספר ישעיהו, כן, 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 כתוב, וגר זאב עם כבש. מה זה אומר? קודם כל, literally, וגר זאב עם כבש, לא יהיה סכנה של איום. כי בסופו של דבר, מה שגורם לזאב לטרוף את הכבש, זה לא כי ככה הוא מתוכנת. ככה הוא מתוכנת, כי ככה הרוח תכנתה אותו. אבל התכנות משתנה, אוקיי? ואז אין שום בעיה לזאב לגור עם כבש ולהיות חברים הכי טובים. הנה, ולא סתם השבוע אנחנו עוברות לגור ביחד רשמית, אחרי שאנחנו כבר שלושה שבועות זאב עם כבש. אני מתבטאי לשאול אותך מה זה ואיפה יכול להיות צמחוני? קודם כל, יש פה שתי עריות, יושבות פה אריה ושור, שהם... עשית אותי שור? כן. באיזו זכות? סליחה, את דלי. דלי? רגע, לא הבנתי, את מדברת על המזל? כן. את לא יודעת מה המזל שלי. אני יודעת. לא, בשידור חי עכשיו. אני יודעת, אני יודעת. תלה. אוי, צודך מדחי אל דחי. את לא יודעת מה המזל של אשתך? חייב להיות שזה משהו שקשור לכבש. כי תמיד אנחנו צחקות שזה וכבש, אוקיי? לא, את עושה לעצמך פדיחות. לא, זה לא פדיחות, אני לא... תלת מה המזל של אשתך. אני יודעת באיזה תאריך נולדת. באמת? אני גם לא בטוחה בזה. אני יודעת, זה אפילו... באיזה שנה? שמתי את זה ביומן. די, את רוצה באמת להקיע אותי. מזל קשת. מזל קשת, אוקיי. זכרתי תלה, זכרתי דלי. כי אריה ותלה וקשת הם מזולות אש. אוקיי, את רואה, זה לא כזאת. אני עוזרת לך, אני עושה לך הנחה. לא, לא, זה בסדר, אני אפילו מתנצלת. לא, לא, זה לא בסדר. זה בסדר גמור. לא, זה לא בסדר. המהות היא שיש פה זאב ויש פה כבש. ואחת של השנה הם לא גרו ביחד. ועכשיו הם עברו לגור ביחד, נכון? אני שוקלת את זה כרגע. נו, בקיצור. בקיצור, זאב עם כבש. זה אומר שכל אומות העולם יוכלו לגור ביחד. אוקיי, יש שלום. יש שלום, שלום עולמי, שלום שמתחיל בתוך עצמי. שלום שכל אחד... נכון, נגמר המשחק. זהו, סיימנו את המשחק? כן, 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 כמה שאני אשחק, די. אז אין יותר גלגולים. לא, נגמר, נגמר. זהו, נגמר, נגמר המשחק. את רוצה שזה יקרה לדעתי. מה השאלה? אני כרגע, אני בשליחות, תקשיבי, אני חשבתי שאני בשליחות, כל מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים דברים מדהימים, הרי כבר 13 שנה עם ילדים, עם אנשים פרטיים, ממש מצילים חיים של אנשים, אנשים חולים, באמת, שליחות. כן. אני לפני שלושה שבועות, בשביעי לאוקטובר, או יותר נכון בשמיני, או בתשיעי אפילו, לקח לי יומיים להתאושש מהפריז המטורף של מה שקרה שם, לקח לי כמה ימים, להבין שהשליחות שלי עברה אפדייט, אפגריד, אוקיי? ברור שנמשיך לעשות כל מה שאנחנו עושים, ואנחנו עושות, ממשיכות, אבל אני בשליחות אחת ולא רואה בעיניים ממטר, וזה הדבר היחיד שמעניין אותי. מהי השליחות? להביא את הגאולה. להביא את האור מחר, היום. זאת הייתה השליחות שלך גם קודם. את צודקת, אבל כאילו, לקחנו את זה בסבבה, בשנתי שלנו. זאת הייתה השליחות שלך גם קודם. אנחנו צהריים. להדליק את האור. מה זה גן עדן זה כאן אם לא אור? נכון, את צודקת. זה מה שעשינו בפועל 13 שנה. מה שנקרא, אם לא לזה, הגעת למלכות. אבל היום, זה כאילו לא... כשמדברים איתי על אחרי מה יהיה, לא מעניין אותי שום דבר, רק להביא את האור הגדול. הללויה, הללויה. עד כדי כך שאני אפילו שמחה שאנחנו במלחמה, כי אני מרגישה שוואלה, אנחנו חייבים להתעורר פה בבום. זאת אומרת, לפני כמה ימים, אני אסביר מה אני מתכוונת, לפני כמה ימים, אמרתי, וואו, איך היינו חוזרים ללפני שלושה שבועות, איזה תמימות, איזה תום, איזה, נכון? נכון. ממש, רק רציתי את הנוחות ואת הכיף. נכון. והיום אני יכולה להגיד לך, אנחנו לא נחזור לשם, אני לא רוצה לחזור לשם, לא. לא לשנאה, לא לעצימת עיניים, לא לאשליה, לא לשקר, לא מעניין שום דבר. היינו באיזה סוג של אשליה. אי אפשר, אי אפשר יותר. תודה לאל על זה. על ההתפקחות. על ההתפקחות, וכואבת ככל שהיא תהיה, היא התפקחות. האמת תמיד עדיפה על השקר הכי מנצנץ.
אוקיי? אוקיי, אז זה נשמע מאוד מאוד טוב מה שאת מתארת. מה השאלה? זה אחר התעמים. מאוד טוב, כי לא יהיה כאב, לא יהיו מחלות, לא יהיו מלחמות. נכון, וגר זאב עם כבש, הייתי עוד בזאב והכבש, שאת בסוף קשת. נו, וגר זאב עם קשת. אריה עם קשת. וגר אריה עם קשת. נו. זה שלום פנימי, אין לנו דילמות כל היום, ויכוחים. תחשבי שאת ואני לא מתווכחות. יואו. באמת וואו. איזה כיף זה. באמת וואו. כי אנחנו כל היום מתווכחות. לא נכון. כל היום. אני אומרת מה שאת אומרת הפוך. אנחנו לא כל היום מתווכחות. הנה, אני מתווכחת איתך על זה. בדיוק. אין, כל היום. יהיה לנו שקט. וגר זאב עם כבש, תחשבו שאין יותר צדדים, אין יותר פילוגים, אין יותר דתיים חילונים, אין דבר כזה. אין ערבים יהודים, אין כלום. כולם רוח. רוח אלוהים. כולם ילדים של אלוהים, לכל אחד יש את השליחות המסוימת שלו. ואיש תחת גפנו ותחת תנתו, כל אחד עושה את הדבר הזה שבשבילו הוא נברא, אוקיי? לכל אחד יש את הדבר הזה שלו. אחד מגדל צמחים, אחד שומר על הילדים, אחד מבשל במטבח, אחד בונה, לא יודעת מה. כולנו בהרמוניה, כולנו בסבבה, אין גם את ההישרדות לשפע, יש שפע לכולם. תגידי, את חושבת שזה יכול להיות כזה? כן, כן, אני אומרת לך, זה כתוב, אני חיה את זה, אני אומרת לך, זה הולך להיות, ולכן אני לא מוכנה להתפשר. זה באמת כאילו, אם היום אומרים לי. זה חזון אחרית הימים? כן. זה חזון אחרית הימים. אגב, גם מתים יקומו לתחייה, זה? כן. אוקיי. כן, כן, פתאום הבן. לא יהיה מקום פה. פתאום חיים חוזר הביתה, אם יש לי צמומות. מה עושים אבל עם מקום? וואו, לא חשבתי על זה. איזה יופי, כל הילדים יחזרו הביתה. כן, לא רק הילדים החיים, שזה ברור, ברור, זה חוזרים. רגע, סליחה, איך פה תשימי את כולם? יש מלא מקום. או שאת מדברת על זה שזה ברוח. יש מלא מקום, יש מלא מקום. איש תחת גפנו ותחת תנתו. כל מה שאת צריכה זה עץ, וזה בית עץ, ואגם. את תהיי בעץ ובית עץ, את תהיי בלי המזגן? עם מזגן? סליחה, אמרתי לכם, כל הכלים והטכנולוגיות בשירות האור, נראה לך בלי מזגן? למה? לא, אני בסך הכל מנסה לשאול, האם המתים זה רוח? שהם חוזרים, אז פשוט נראה אותם, כי הם גם ככה פה ורוח. פשוט נראה את הכל, בדיוק. הם גם עכשיו פה. פשוט אנחנו נראה את הכל. בדיוק, פשוט נראה אותם, פשוט. אוקיי. ואל תשכחי שגם יש מתים שכבר מזמן פה, בתוך גוף חומר. נכון. אוקיי, אז הכל בסדר. לא לדאוג. קיצור, לא לדאוג למקום. אל תתעסקו בזה. בדיוק. שורה תחתונה. רגע, אז אני רוצה, רגע, עוד דבר אחד, סליחה, עוד דבר אחד סופר חשוב. כן, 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 קחי. עוד שני דברים בעצם. שפע לכל, לא צריך לדאוג, כמו בתקופת המן, לא המן הרשע, אלא תקופת המן במדבר. ככל שהיית יותר צדיק, ו מכוונת צדיק אמונה, אז השפע מגיע אליך. השפע מגיע אלינו. קם בבוקר, פותח את הדלת, המן מחכה, משלוח הגיע עד הבית. בדיוק. היית קצת פחות מאמין? אוקיי, היית צריך להשקיע, ללכת למכולת. ללכת לעבודה, לכיכר העיר, לאסוף שם קצת מן, אוקיי? אבל יש לכולם. כן, שפע ללא הפסקה. שפע, כן. שפע, פשוט שפע. על חזון אחרית הימים. ככל יכולתך, ככל צורכך, אתה לא צריך גם להגזים, סליחה. מה היה יפה במן? שאת לא אמורה עכשיו לקחת ולשמור במזווה, לא. כן. זה היה נרכב, מכירת הסיפורים. אז יש לנו שפע לכל. אבל הדבר הכי הכי חזק, אז אין מחלות, יש הרמוניה, כאילו בריאות. כאילו יהיה לי את כל כלי הנגינה? מה שאת צריכה, שוב, מה שאת צריכה. לא סתם. אם את סתם רוצה כלים, כן. אין צורך. הבנתי. אבל כן, יהיה את כל הכלים שאת צריכה. ולך לכל המחברות. אני כבר יש לי הכל, תקשיבי, אני למדתי משהו מהמלחמה הזו, כן. זה שאני בתיק קטן, קטן, תיק קטן, האמת שנכון. אני ארוזה. נכון. אין לי חומר נכון, יותר מדי. זה באמת, נכון, ממש. זה נכון. אני חושבת שכולנו למדנו שבעצם, כלום, יש לנו כל מה אנחנו שלי, צריכים, את הילדים צריכה... שלנו, את האהובים כן, שלנו, כן, באמת, את הבית. שלי, את הדף ומחברת, כי אני כל היום כותבת, ואם אפשר גם אינטרנט לדבר איתכם, זהו. כן. בשורה התחתונה, הדבר הכי הכי חזק שיהיה שם, זה שכולם ידעו שכולם יראו את האור, כולם יראו את אלוהים, כולם יראו את הרוח. הכל יהיה גלוי, ממש. מדהים. חיבור מוחלט בינינו מדהים. לבין הרוח, בינינו לבין אחינו, בינינו לבין אומות העולם. הכל בטוב! מדהים, מדהים, מדהים. נו, נו, אפשר? מתי? מחר? מחותיים? למתי אפשר לקבוע? כתוב, כתוב בדיוק מתי זה יהיה. כן, בבקשה. כתוב ש... כמו שאחרי כל שש שנים, נכון, יש אחרי שש שנים של עבודה ומשקיעים באדמה, יש שנת שמיטה. שישה ימי מעשה במהלך השבוע, עבודה, שבת, והינפש. נכון? יש פה איזו דינמיקה שחוזרת על עצמה של שישה ואז השביעי. אותו דבר אומרים, גם הכדור הארץ, האדמה הזאת, היא נבראה עם תכנות ל-6,000 שנה. להתפוגג בעצם... אחרי 6,000 שנה. אני עושה חישוב איפה אנחנו. אנחנו בתשפ"ד. אנחנו כבר ממש מתקרבים. אנחנו לקראת סוף האלף השישית. לא, אבל יש עוד כמה, יש עוד מאה ומשהו. כן. נו.
כלומר, בסוף האלף השישית, לכל המאוחר, זה קורה. אבל הלו. אבל, רגע, אל תדאגו. יש פה עוד מאה ומשהו. אני דואגת לעצמנו. בדיוק. בסדר? כן. כי אני רוצה להיות בגאולה, ואני יודעת גם שאנחנו נהיה בגאולה. אני יודעת את זה. זה חלק מההבטחה שיש לי בתאים. לא כי הבטיחו לי את זה, כי אני יודעת את זה. יש בי איזו ידיעה כזאת. אוקיי. אמרתי לכם, אחד הדברים שאני תמיד מודה עליהם, זה הזכות הזו, באמת, להוביל אנשים תמיד בקפיצה שלהם. כאילו הם עושים את כל התהליך שנים על שנים, ואז הם מגיעים אלינו, ווואו, אצלנו חווים את הקפיצה. זה זכות, ממש כאילו זה ללקק את הקצפת מעל ההוגה, בלי לתרוח להכין את כל. זה באמת זכות. אני יודעת שגם פה, את הגאולה אנחנו נחווה, אוקיי? כן? כן. איך? אבל, צריך להבין, יש שתי אפשרויות מתי זה יקרה. יש בעיטה. אוקיי. ויש בעיטה אחישנה, כך כתוב לנו. בעיטה אחישנה. כלומר, יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, אם לא זכו, אז בעיטה. בתום 6,000 שנה, העולם יתפוגג, המשחק ייגמר, וגיים אובר, האור נדלק. זאת אומרת שזה יהיה בזמן שזה מיועד להיות. כן, אבל זה לא מספיק טוב לנו בכלל, אוקיי? כי אנחנו רוצים להיות שמה, נכון? אוקיי. ולכן אנחנו צריכים להכיש את זה, והכישנה, זה אומר שאם הם זכו, הם יכולים להביא את זה ככה, ברגע. קפיצה קוונטית. בדיוק. כמו שאת מלמדת למשוך בחוטים. נכון. ואנחנו עושים שם מעברים קוונטיים. באפס זמן, אז את אומרת אותו דבר. בדיוק. אז איך עושים את זה? האפשרות שלנו עכשיו להביא את הדבר הזה. עכשיו זה יכול להיות גם בפסח הקרוב, אוקיי? זה עכשיו. אבל צריך לעבוד על זה עכשיו. איך? תגידי מה צריך לעשות. מה צריך לעשות? קודם כל, לראות את זה בכלל שזה אפשרי. קודם כל, באמת להבין רגע שזה אפשרי. תראו, את הגלויות הקשות שלנו כבר עברנו. 4 גלויות קשות כתוב שהיו לי... יהיו לישראל. שוב, זה היה כתוב כבר לפני אלפי שנים, אבל זה כבר עבר, תודה לאל. רומי, בבל, פרס ומדי, יוון, עברנו את כל אלה, פרו, חשברוש, כל אלה, עברנו. ועתידה להיות גלות חמישית, שהיא קורית עכשיו, גלות שאנחנו דווקא בבית שלנו, אנחנו לא מחוץ למדינה, כמו שהיינו בגלויות אחרות, שגם לזה אגב הייתה סיבה, למה ההתערבבות הזאת, לא ניכנס לזה כרגע. הגלות החמישית, היא גלות ישמעאל. היא גלות שקורית בימים אלה, כבר תקופה, כן? אנחנו פה, במדינה שלנו, בבית שלנו, and yet, מפחדים כל הזמן מהאויב. כל הזמן ישמעאל מתחזק. וכתוב בזוהר שזאת תהיה הגלות הקשה ביותר, אוקיי? וזו אכן גלות לא קלה. יותר מזה, כתוב שכרגע כל העולם יבוא אלינו. כל... ישמעאל מכל התאים שנמצאים בעולם. לא, אני לא מלחיצה בכלל, כי תקשיבו איזה מגניב הולך להיות. מגניב. מפחיד, נכון. מי שמסתכל במטריקס, זה לשקשק. כי כל העולם literally הולך לבוא עלינו. את ממש מפחידה. רגע, תקשיבו איזה מדהים הולך להיות פה, סרט. מדהים ממש. סרט, כן. ממש מדהים, כן. ופתאום, שוב, על פניו כולם מגיעים אלינו. אבל פתאום, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. פתאום אנחנו נראה ניסים גלויים שהעולם יתחיל להילחם זה בזה, אוקיי? שוב, ההתחלה, מה שמחבר אותם כרגע זה כולם באים על ישראל. אבל לפי הנבואות, ואני מדברת איתכם על נבואות שנכתבו לפני אלפי שנים, אלפי שנים זה דברים שכתובים בישעיהו ובירמיהו, שלא לדבר על זה שפרשן אותם רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, שזה היה לפני 500... סליחה, שזה היה 500 ומשהו שנים לפני שבכלל האסלאם נולד. אוקיי. את קולטת? כלומר, הוא כבר כתב את זה. שבקרוב תהיה גלות חמישית, גלות שבה ישמעאל בכל העולם יתעצם, יבוא עליכם לחלותכם, והשם ילחם לכם ואתם תחרישון. כלומר, פתאום יקרה שם משהו, וצריך לזכות להיות בדבר הזה. שפתאום כולם נלחמים בכולם, ואנחנו בשקט יוצאים ללא פגע. את מלחיצה. אני מסבירה לך את כל הסיפור, זה כמו, את הולכת לסרט אקשן, אני לוקחת אותך לקולנוע, אוקיי? את בקולנוע. כן. כי זה סרט הכל, כל העולם הזה הוא סרט, אתם זוכרים? שיטת המתאיזם מהתוכנית הראשונה... בסדר, מתאיזם, מתאיזם, אבל אנשים, את יודעת, אוקיי, מתאיזם, מתאיזם, אנשים מתו. הכל פה זה סרט, הכל פה זה חלום, אוקיי? האנשים שמתו, ואני לא מקלה בזה ראש, כי אנחנו לא רוצים שאף אחד ימות לנו, אף אחד, הם התעוררו מהחלום. הם כרגע ערים. Okay. יושבים בסדר. בסך אני לא בטוחה שזה אלוהים. מנחם את המשפחות שלהם. זה לא מנחם את המשפחות שלהם, המשפחות שלהם רוצות אותם כאן,
רוצות שהילדים יחוו ויצחקו, וכולנו רוצים להיות כאן. אנחנו רוצים להיות כאן. לכן אמרתי, קו ראשון לגילוי המטורף הזה, לסרט. אתם יושבים לא ביציאה, אתם יושבים, אנחנו יושבים בתוך באולם שורה ראשונה, אוקיי? ואת נכנסת לסרט מדע בדיוני, נכנסת לסרט פעולה, כן. סרט אימה. פה, כן, אוקיי? הולך להיות פה, כמו שכבר אוקיי, קורה, אני לא צריכה, אני לא מפחד. עזבו, לא הולך להיות פה כלום. יופי. תסתכלו מה קורה עכשיו, אוקיי, נו מה. בסדר. זה אוקיי. לא תחזיות, אני אומרת לכם מה קורה. אוקיי. כל העולם, נתכוונה לפה מה בסדר, כבר, נו, כל ומה? העולם. ומה? אבל אני אומרת לכם, אל תפחדו. מי שמאמין לא מפחד, הייתה לנו לזה תוכנית. מי שמאמין, פשוט לוקח פופקורן, ומתחיל לראות את הסרט. הנה, עכשיו אני רוצה לראות את השם, את אלוהים, את הרוח, את היקום, איך שתרצו לקרוא לזה. גורם לכולם להילחם בכולם. בעצם המלחמה פה בכלל היא מלחמת... סליחה. אמרנו להשתיק. אמרנו להשתיק, אבל את יודעת, בעיתות מלחמה, אני לא כל כך יודעת בכלל איך להשתיק. את לא יודעת איך להשתיק, זה לא קשור לעיתות מלחמה. אוקיי. את רומזת משהו? לא, אני אומרת... כן, אז את אומרת שכולם יבואו אחד על השני בסוף, ואנחנו כולם, נשאר... זה מה שכתוב בכתובים, ממש, ואנחנו רק נצפה... אז למה את לא נותנת לנו תאריך? הזה, תגידי מתי. אז זהו, שאין תאריך מסוים. אם זה ביתה, אז את יכולה לחשב את התאריך כמה שאנחנו עכשיו, 6,000 פחות תפשין פי ד', בסדר? אבל לא מסתפקת בביתה, כי ביתה זה ביתה, לא רוצה. נו. והחישנה, החישנה זה אומר, תקשיבי, בגלות מצרים למשל, כתוב להם בכל מקום שהם הולכים לגלות ב-400 שנה. ואז ראה אלוהים שאם הם, אחרי 210 שנים, ראה אלוהים שאם הם נשארים עוד קצת, הם נופלים לתומעה ברמה הכי גבוהה. גם ככה הם כבר היו עם חטא העגל וכל הבלגן. ולא, הם לא היו עם חטא העגל עדיין, סליחה, זה עוד לפני. אבל הם עשו מספיק חטאים. Okay. ראה אלוהים שאם הם נשארים עוד קצת, נגמר, אוקיי? Okay? Mm-hmm. ועל כן הביא את פרעו, כתוב לנו, ויכבד אדוני את לב פרעו. אלוהים בעצם גרם לו... להכביד את הגזרות, להחמיר את הסרט, להדק את האג'נדה, להדק את השליטה. אבל זה להקשות עלינו. לא, למה הוא עשה את זה? כדי שנבכה ונגיד, זה לא, אי אפשר ככה, אי אפשר ככה. נצרח ונזעק לעזרה, ואז הוא בא והכחיש את הגאולה, חצה את זה כמעט לשניים, במקום 400 שנה, אחרי 210 שנים יצאנו. קצת קשה לי עם... מה קשה לך? קשה לי לשמוע שאלוהים... למה שהוא ירצה שאנחנו נזעק ונפקה? הרי הוא אלוהים, הוא בשנייה יותר. יכול לעשות לנו לא, את הגאולה. לא, כי אי אפשר יותר, היינו כל כך שבועים, גם עכשיו אנחנו שבועים כל כך במטריקס. מה את חושבת שבתקופת פרעה זה לא היה ככה? זו הייתה הגלות הראשונה והקשה, לא קשה כמו היום, אגב, אומרים ששלנו היום אפילו עוד יותר קשה. תביני מה זה. עכשיו, מה זה קשה? שם בנו פירמידות, עבדו קשה, מאוד מאוד. פה אנחנו בסך הכל רוב היום לא, עושים לא, מה לא. שאנחנו רוצים. בסדר. לא, קשה, כאן. את יודעת למה קשה? כי אנחנו אפילו לא יודעים מי באמת המשעבד שלנו. במצרים ידענו, ידענו. כי כמו פרו, שאת אמרת, הרשע. אנחנו בגלות תודעתית. פה אנחנו בגלות תודעתית, אנחנו כן. אפילו לא יודעים. כל היום רואים טלוויזיה, חושבים שבחדשות, אומרים לנו את האמת, שחושבים שכל הכוכבים בסדר, לא הוליווד, אלוהים, הם, אלוהים, הם אנחנו מעריצים אני אותם. אני אוהבת את אלוהים, אני מאמינה באלוהים, אבא גדול וטוב ורחום. למה שהוא רוצה ש... תקראי לזה גם רוח גדולה. אין בעיה. בסדר, למה... אינטליגנציה אינסופית. למה? האינטליגנציה אינסופית. למה שתהיה איזה עניין לגרום לנו לזעוק? למה לא פשוט להעיר אותנו? הנה, ככה מהירים. ככה מהירים אותנו? גם עכשיו. הנה, תגידי, את יודעת מה, אפילו ברמה האישית, סליחה שזה כזה שטחי. אנחנו שנים מדברות על לעבור לגור ביחד. לולי המלחמה שנתנה לנו כפה, לא היינו עושות את זה. לא היינו עושות את זה. אז מה זה אומר לך? שככה, ככה? שרק ככה אנחנו לומדות, לצערי. וזה רק אנחנו פה בקטנה. בקטנה. אז אני לא רוצה לדבר על הקולקטיב, על הגדול. אנחנו קשה לי לשמוע את זה, אבל הוא יכול גם ברגע להעיר אותנו, לא? נו. ככה? ככה הוא מעיר אותנו. אני לא אהבתי שאבא שלי העיר אותי בצעקות. זה היה לי בלתי נסבל. אמור, קומי, לא רוצה, תעיר אותי בחיבוקי. סליחה, בטח שאפשר להתעורר בטוב. מי שעושה עבודת מודעות, כבר שנים, כל האנשים שיושבים פה שנים ומקשיבים לנו, עוד מימי 103, עוד מימי אבודקה בבית. לנו או לאחרים? ברור, ברור. שעושים עבודת מודעות. בדיוק, לנו לאחרים, יש מלא שיטות, אבל בשורה התחתונה, כל מי שחי מודעות ותודעה, ורוח, ולא משנה אפילו, זה יכול גם להיות דרך החיבור שלו לדת, דת כזאת, דת אחרת, זה לא משנה כרגע. כל מי שחי רוחניות, מוכן לעת הזאת, כי הוא כבר ער. למה? אבל מי שעדיין לא ער, נאלץ להתעורר. למה הוא ער? כי הוא
מחובר על הרוח? כן, מה עושה אותו ער? כן, כי הוא מבין שכל היתר זה אשליה ושקר. אז בעצם את אומרת שההתעוררות היא הבנה שאנחנו רוח, שהכל, שכל העולם הפיזי הזה, הרוח, הגשמי הזה הוא אשליה? נכון. אבל גם כשהוא אשליה, את עדיין רוצה שהבת שלך תהיה בריאה. חד משמעית. וגם כשהוא אשליה, את רוצה להתפרנס בכבוד. בגלל שהוא אשליה, אני רוצה לנוח, לא רוצה לעבוד קשה, לא רוצה לריב לפרנסתי. אבל את כועסת עליי כשאת נעלבת ממני, נכון? אבל זה אשליה. נכון, א', זה אשליה, כשאני נזכרת שזה אשליה, אז זה עובר לי. מצליחה? בדרך כלל. וב', כי הגוף הפיזי, כמו גם הגוף הרגשי, כמו גם הגוף המנטלי, אוקיי? שלושה גופים שכל היום משקרים לנו, שוב, משקרים לנו בטוב, בשביל זה הם נועדו, כן? הם לא עושים לנו רע. אבל הם מתוכנתים להכאיב לנו כשמשהו צריך את תשומת ליבנו. להפעיל את המנגנונים הרגשיים והמנטליים שלנו, נכון? אבל השאיפה שלנו, ואנחנו מדברים על זה פה 13 שנה עוד מלצאת מהמטריקס הראשון, זה לזכור שזו אשליה. עכשיו, זה קשה, כי זה נורא מתעתע, בואו. כולנו פה נפלנו לפחד ברגע כזה או אחר. גם אני שיתפתי אתכם בלייבים, בכנות על רגעים של פחד. רוב הזמן אני מדברת בביטחון, ואני באמת מרגישה ביטחון. אבל בואו, היו לנו לכולנו רגעים של פחד. חד משמעית, שלא לדבר על כאב שעדיין ישנו. זה קצת מרגיש לי כמו שילד נוגע באש פעם ראשונה, והוא מקבל קביעה והוא לומד, הוא כבר לא ייגע באש. אוקיי. אז כאילו, מה, זה הדרך למידה שלנו? שזה איפה שזה כואב, אנחנו זוכרים ולומדים. זה בדיוק כמו עם מחלות. אנחנו תמיד אומרות ש... אפילו פרופסור ספרה אומרת את זה, שהשאיפה שלה זה שאנשים יעשו, איך היא קוראת לזה? רפואה מונעת. רפואה מונעת. לא צריך לקבל את הסרטן בשביל להתחיל לשאול את השאלות. רגע, אדם שחי במודעות, הוא שואל את השאלות עוד בהתחלה, כשרק יש סממן קטן של איזה אי נוחות, לא צריך שתתפתח שם מחלה, בדרך כלל, בסדר? אז עוד פעם, ככל שאתם עושים מודע. יותר מודעות, ואתם חיים מחוץ למטריקס, ומבינים מה קורה פה, ומבינים שבעצם הרוח מנצחת פה על הכל בגאונות, ובאמת, פלא גדול, עם כל הקושי והכאב, אז אתם מרגישים בטוחים, ואתם יודעים, קראתי השבוע וורט בפרשת שבוע של כל הזמן להגיד שהכל נהיה בדברו. ממש, כל הזמן להזכיר לעצמנו שהכל נהיה בדברו. אני יודעת, זה נשמע נורא דתי, אבל זה הרבה יותר רוחני מדתי. זה שהכל נהיה בדברו. שכל דבר שקורה פה, אין אדם נוקף אצבעו למטה, אם לא הכריזו על זה מלמעלה. כלומר, לא יכול לקרות פה כלום. אז איפה רשות נתונה? רשות נתונה שלנו, הנה, אנחנו יכולים לבחור להתעורר בטוב. אבל אמרת שלא לא נוקף אדם אצבע אם זה לא הוחלט נכון, מלמעלה. נכון. ולכן אנחנו באמון מלא ברוח, בבריאה. עכשיו, הרוח, אלוהים, הוא לא איזה זקן עם זקן לבן שיושב שם מחוץ לנו. הוא יושב פה בתוכנו. אנחנו הידיים, אנחנו הזרועות, אנחנו השלוחות, אנחנו אלוהים. אז רשות נתונה לנו איך לפעול בכל רגע נתון. ואנחנו יכולים לבחור לעבור את הדבר הזה בטוב, לעבור את זה במודעות, לעבור את זה אפילו בהערה. אני רוצה להגיד לכם, כמה שנשמע לכם אולי מנותק, אבל אני אומרת לכם את זה עם יד על הלב, ואני מאמינה שאתם שומעים את הפעימות לב שלי. יש פה גם בימים האלה הערה. כמה שחשוך פה, חשוך, אוקיי? קוראים דברים קשים מאוד, חשוך. ובו זמנית, יש הערה. יש פה שכינה רק לראות ולהרגיש את זה, להתפעל. כאילו קל להגיע לגילוי דעת. קל, קל. ושוב, אני יודעת שגם זה מפחיד ומרתיע, אבל אפשר לבחור, פה הבחירה שלנו היא לבחור לעבור את הדבר הזה בטוב, כי יש פה טרנספורמציה, שינוי תודעה, אנחנו ממש עוברים זון. אז אנחנו בונים על החישנה, אנחנו בונים על להביא את זה ממש בהקדם האפשרי. זאת אומרת שאת אומרת פסח הזה, האביב הזה, אני כל הזמן מדברת על, זהו, אני עד האביב מוכנה עוד לחיות במטריקס. פסח יוצאים לחופשי בכל המובנים. אז זאת אומרת המכות האלה הם בעצם כדי שאנחנו נתעורר, ושאפשר להתעורר גם בלי מכות. בדיוק. ושהעניין הוא לבחור, להתחבר לרוחניות, למודעות, לעשות עבודה תודעתית. נכון. לראות את זה. ברגע שאתם רואים את זה, זהו, מי שרואה, רואה. אנחנו רוצים, מה זה רוצים? אנחנו צריכים להגיע למצב שכולם רואים, שכולם קולטים, וזה הולך להיות פה. לכן המלחמה הזאת היא מלחמת תודעה. היא לא מלחמה שבמטריקס. במטריקס אין לנו סיכוי, אוקיי? אין לנו סיכוי. למרות כל מה שסיפרו לנו, אנחנו הצבא הכי חזק בעולם, אין לנו סיכוי במטריקס. ישראל הקטנטנה נגד כל
70 אומות העולם. זה מה שהולך לקרות. עוד פעם את מלחיצה? לא להילחץ, כי אני אומרת לכם גם את הסוף. אני מספרת לכם את סוף הסרט, אל תפחדו. סוף הסרט זה שהרוח מראה לכולם מפה הבורט. מפה מנהלת את העניינים. ואז זה לא משנה, מעטים בידי, מעטים, סליחה, רבים בידי מעטים. הרוח, חזקים, הרוח מראה בידי לכולם, חלשים. הרוח מראה לכולם. שכולם רוח. שאין דבר כזה כוחי ועוצם ידי. אין דבר כזה. זה כל מי ש... המטריקס פשוט יישבר. כל השקר אוקיי. נשבר. הכל. כל מי שמאמין בכוח, כל השליטה, הכל יישבר. ובעצם כולם יראו מי כאן באמת, מה כאן באמת קורה. אותה עיסה אנרגטית, אותו דבר שאנחנו קוראים לו אלוהים או רוח הם גדולה. הם מניחים את החרבות ועוצרים את החרבות המלחמות. החרבות נופלים, החרבות מתפוגגים. נופלות. נופלות. החרב נופלת, מתפוגגת. כל העולם הזה פשוט... Dissolving. בדיוק. אנחנו רק... עומדים ככה בפליאה. בהשתהות. בהשתהות, ואומרים, יאו! זה כמו שקוסם מגלה לנו את הקסם. יאו! פתאום את קולטת מאחורי הקלעים. ואז גם אומרים, שיט, איזה קשה זה היה. או איזה שטויות עשינו. איזה שטויות. וואו, איך חפנו, איך לא קלטנו, איך... אבל וואלה, זה קשה לקלוט את זה, אוקיי? רק שהאור הגדול מהיר, אז כולם רואים את זה. עכשיו זה במצב אסתר. אבל הכל יהיה גלוי, לכולם. זהו, החלמה מלאה, ריפוי מלא, טוב וחסד, זה הגאולה. ויהיו. אני ככה מקשיבה למה שאת אומרת, ואת מדברת על דברים שוואו, כולנו רוצים, זה נשמע מדהים, אבל אני לוקחת את זה רגע עכשיו לתפיסת המתאיזם. אוקיי? וברמה המתאיסטית אנחנו מאמינים שהכל בתוכנו, נכון? אז מה... איך זה בא לידי ביטוי בתוכנו, ומה אנחנו יכולים לעשות כדי לזרז את הגאולה הזאת, כמו שאת קוראת. לשבוע שעבר עשינו טיפול... לישראלה. לישראלה, אבל קחי את זה רגע יותר רחב אפילו. איפה זה פוגש אותנו? איך זה נמצא בתוכנו? מה את אומרת? מה אנחנו יכולים לעשות? אז קודם כל, להתחבר להתעוררות הזאת. לא צריך שזה יגיע ממקום קשה. אפשר שזה פשוט, נבין את זה ונחיה את זה. מה זה להתחבר? למשל, אני יכולה להגיד לך, המלצה למישהו שמקשיב לך עכשיו. למשל, מהשביעי לאוקטובר, כל דבר אחר, ואני מדברת על כל דבר אחר, הפך להיות משני. חוץ מהחיים עצמם. אין, שום דבר, שום דבר. כאילו, אני לא יכולה, כשאנשים, אפילו כשאני שומעת אותך אומרת, וואי, יש לי קמטים, בטח, או, כי החיים או... עצמם הם גם הדברים הקטנים. זה בסדר, אני מחבט את זה ואני מעריכה את זה, ואני יודעת שזה מאוד חשוב, ואני יודעת כמה זה חשוב לי לעשות יוגה, כי זה כל היציבה שלי עומדת אחרת ומרגישה אחרת. אני מבינה, אני חלילה לא מזלזלת, אני באמת מבינה. אבל אני יכולה להגיד לך, שלא יודעת, אני מאמינה שגם להרבה מכם, או לפחות לחלק מכם, כל דבר אחר נראה לי משני. כשהבת שלי עכשיו מדברת איתי על כן לנסוע לקמפ או לא לנסוע לקמפ, אני אומרת לה, תגידי, איפה את חיה? אנחנו במלחמה. אנחנו, לא, המלחמה הזאת היא גם לא תפסיק עד שתבוא הגאולה. זאת המלחמה האחרונה, אז היא חייבת להסתיים בגאולה. אז כל דבר אחר נראה לי משני, חוץ מפשוט להביא את הגאולה הזאת, היא להיות באור הזה. כל דבר שקורה לכם, כל הסתרה, כל דבר פנימי שקורה לכם, תדאגו להדליק שם את האור. אני אומרת, תדאגו, ואני אומרת את זה גם לעצמי, אוקיי? תסבירי, אבל מה זה אומר? מה זה אומר, תדאגו להדליק את האור? תני את זה, מישהו מקשיב לך עכשיו, הוא אומר, אוקיי, אני רוצה להדליק את האור. מה עושים? איפה השלטר? לבחור באחדות. ממש. אם את רוצה שאני אקפסל את זה למשהו פרקטי, למשהו פרקטי, אז לבחור באור, לבחור באחדות. אור ואחדות זה אותו דבר. כשאור זה כשאני עוד עם זה לבד בתוכי, ואחדות זה כשאני כבר באקט שלה לחלוק את האור הזה החוצה. זה אחדות, אוקיי? אני גם מדליקה את הנר שלך, או חולקת איתך את הפנס שלי, אז זה כבר אחדות. אז... הפעולה האקטיבית הראשונה היא להיות באור. מה זה אומר? נעלבתי, אז אני לא נעלבת. אבל נעלבתי. רציתי לנקום, אז אני לא נוקמת. רגע, אבל נעלבתי. רציתי להחזיר, תת כמה פעמים אני מוצאת עצמי מתחילה לכתוב הודעה ומוחקת, כי it's nonsense. It's nonsense. כי אנחנו עכשיו מדברים פה על חיים, אנחנו מדברים פה על האור הגנוז. אז כל היתר זה nonsense. אבל נעלבתי. אוקיי, תתגברי. מתגברת. מתגברת, אני אומרת לו שהוא העליב אותי. סתם דוגמה. זה בסדר, כי אנחנו גם יומן בתוך כל הדבר הזה. אז איפה היומן מגיע פה? זה בסדר.
את יודעת מה דעתי על רגשות, ואם את רוצה אפשר לעשות גם על זה שיעור, שיחה, whatever. עשינו לא מזמן בגן עדן. תביא את הטוסנצה האלה עכשיו, כי אנשים מקשיבים לך, רגשות, ותגידי מה עושים. אז ככה, רגשות זה דבר חשוב, חייבים להתייחס אליו, כי הוא אחד הגופים שלנו. גוף הרגש. עכשיו אני נעלבת, עכשיו אני מפחדת, עכשיו אני כועסת, עכשיו אני זוהמת. נכון, זה חלק מהסיסטם שלנו, בדיוק כמו שאנחנו צריכים לקום לשירותים, ולעשות צרכים, ולאכול אוכל. זה חלק מהטבע שלנו, זה בסדר. אבל אסור שהם ינהלו אותנו. זה בסדר להרגיש את מה שאנחנו מרגישים, לתת לזה מקום, לפעמים צריך ממש וינטילציה, אם זה לבכות את זה, אם זה לכתוב את זה, אם זה לבטא את זה בדרך כזאת או אחרת, כן, העיקר שזה לא יישאר תקוע אצלנו, זה לא טוב לסיסטם שלנו, אבל בזה זה נגמר. זה עוד אשליה. אני לא אתחיל עכשיו להתעסק, זה כמו אוכל. אוכל זה חשוב, אבל אוכל זה לא החיים. זה חשוב מאוד, זה הזנה, אבל לא החיים שלנו, בסדר, אני אמרתי, אני לא רוצה להזניח את הרגשות, הגוף הרגשי כן. צריך לקבל מענה, ולפעמים הוא רוצה לבכות, והוא צריך אוזן קשבת, וכתף נכון. לבכות עליה. אבל מי שבעצם אנחנו רוצים שינהל פה את המערכה, זה הרוח שאנחנו, זה האלוהים שאנחנו, זה התודעה שאנחנו. אז מה את אומרת למי שמקשיב לך עכשיו? אז הוא אומר, אוקיי, אני לא רוצה להתנהל מהרגשות שלי, אני לא רוצה להתנהל מתוך ה... אז איך אני מתנהל? אני נותן לזה וינטילציה ומתעלה. בוא ניקח ש... דוגמה. יוצא מהמטריקס, נזכר שאני אלוהים, נזכר שאני רוח. בוא ניקח דוגמה. כן. אוקיי, נעלבת ממני. נו. אז את מרגישה אלבון, את מרגישה כעס, את מרגישה עצבות, את מרגישה מה עכשיו? עושה לזה וינטילציה. מה זה אומר? או במודל יעלום, או בכתיבה, או בשיחה יפה איתך, או עם עצמי. אחד יכול לצאת... לרוץ, אחד יכול ללכת לנגן, כל אחד את הדרך שבו, את הדרך שבה הוא עושה את הוונטילציה עם עצמו, בסדר? ואז, מה שקורה אחרי שהוונטילציה הזו, אחרי שהסערה הזו עברה, אחרי שהענן הזה זז, אגב, זה גם נכון לגבי מחשבות, מחשבה יכולה לתפוס אותנו ולשקר לנו, סוף העולם מגיע, הנה, הנה, הולכים להיכנס לבית, הנה, את רואה את ההוא שמה, אוקיי? מתחיל לשקר לך. זה דוגמה אוהבת. זה דוגמה שהיא בפירוש נחלה טען של הרבה אמהות, ואני מניחה שגם אבות, אנשים מתחמשים, אנשים... כן. זה מגיע בדיוק מהמקומות האלה. אז אני שומעת את מה שהמנטלי אומר, נותנת לו את הוונטילציה שלו, ואז מזכירה לעצמי שזה שקרים, הכל, הכל שקרים. שקרים של המוח, שקרים של הדמיון, תודה. אני אלוהים, ואני בוחר פה את התסריט, ובתסריט הזה זה לא קורה בכלל. אני רואה משהו אחר לגמרי. זה, רגע, רגע, זה המעגל הזה שציירתי לכם באחד השיעורים, קראתי לו מעגל הפחד, אבל הוא לא רק הפחד, תחל זה מעגל הרגש, אוקיי? ואולי זה גם לא רק רגש, כי זה אפילו מחשבה. משהו משקר לנו? מרגיש אמיתי, אמיתי, אמיתי מאוד. אנחנו נותנים לו רגע להיות, ואז יוצאים מהמטריקס ונזכרים ששנייה, הכל פה אשליה, הכל פה סרט. נזכרים שיש פה רוח אחת שמנהלת את הדברים, ואפשר לסמוך עליה, הכל מדויק. סומכים עליה, סומכים עלינו, כי... כולנו מחוברים, הללויה. זהו, נדלק האור. עכשיו, אני נותנת לנו היום משימה בשלב הבא. אני רוצה שלא רק נסתפק באור הזה, אלא נאחד באור הזה, נרחיב את האור הזה, גם לחברים שלנו, גם למשפחות שלנו. אנחנו רוצים בעצם להתאחד. מה שגרם לקרע הכל כך גדול שפרץ עלינו את המלחמה, ושוב, אני לא קובלת, אני יודעת שכנראה זה מה שהיה צריך לקרות, זה היה לטובה. היינו צריכים להתעורר כי זה כבר היה בלתי נסבל. אבל מה שגרם לזה, זה השנאה והפילוג, ולכן גם האחדות היא זאת שתביא את הריפוי, היא זאת שתביא את הגאולה. ומה אם... זה אור, אבל זה לא מספיק שרק את ואני, ועוד כמה, ממרחב מודעות, או מלא יודעת מה, שיעורים בקבלה, יהיו במודעות. זה לא מספיק. אבל אני שואלת אותך, אנחנו במודעות. הגלות הזאת היא גלות שתסתיים רק שכולנו, במסה, נהיה באחדות. זאת המטרה של הגלות הזאת. אוקיי, ואנחנו מחליטים שאנחנו באחדות, ואנשים מקשיבים, אנחנו אומרים, אני בוחר באחדות, ואני מבין, ואז יש איזו רגיעה, ואז רוצים להעביר רפורמה כלשהי, זה לא באמת משנה מה, ואנשים אומרים, אני חייב להגן על עצמי מפני הדברים הנוראים האלה. אז מה את אומרת להם? אני אומרת להם שלא יאמינו לשקרים. מישהו כרגע מנסה להסיט אתכם מפה, מפה, משני הצדדים, בכלל לא משנה. איזה צד ומה אומרים לכם, ונגד מי הפעם, זה לא משנה. אני אומרת לכם, היינו הרגע במלחמה. גילינו שאחים אנחנו.
גילינו שברגע האמת בשטח אף אחד לא בא להציל אותנו, לא מימין ולא משמאל, לא מפה ולא משם, רק אנחנו לביתנו, אחים אנחנו, אחד בשביל השני. לא שאלת אותו, רגע, איזה מפלגה אתה? רגע, אתה דתי? אבל אם אני לא אקום להפגין... לא, זה שקר, זה מה שמספרים לך, ודי, התעוררת בפיגוע, מגה פיגוע, במלחמה הזאת. כולם מתעוררים, ואני אומרת לך, המלחמה לא תסתיים רגע לפני שכולנו נתעורר. רוב אנשי הדרום כבר התעוררו. הבינו כבר שוואלה... מה זה התעוררו? שהם האמת... הבינו שהיה מחדל? לא, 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 לא. זה לא. התעוררו. הם הבינו שלא היה מחדל. הם הבינו לא. שלא היה מחדל. לא. תראי לי תושב דרום אחד שעדיין מספר לך שהיה מחדל. אני אראה לך לא מעט כאלה. אין כאלה. לא, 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 לא. הם התעוררו. לא. על בשרם הם חוו מה זה אומר שהפקירו אותם. נכון. ועל בשר... הם מבינים שזה לא מחדל, כי הם יודעים שמקק לא יכול לעבור בגדר. טוב. מישהו לא מאמין את זה. לזה. זה לא מדויק. אוקיי, לא ניכנס לזה כרגע. מה שכן ניכנס זה שהם גילו שברגע האמת רק אחים אנחנו. אחד דואג לשני. זה ולא לגמרי. משנה דתיים, חילונים, נכון, חרדים, נכון, שמאלנים, נכון. ימנים. נראה לך שמישהו שאל את הדבר הזה ברגע האמת? לא. ממש ככה. השאלה היא, האם אנחנו פה, במרכז, בצפון, בשרון, נצליח ללמוד דרך הבית ספר שחווינו שמה? אוקיי? שאלה ולא מולה. ולא נצטרך עוד בית ספר כזה, בשביל שעוד נתעורר ועוד פעם נבין את זה. כי ביום שלמחרת, אין מצב יותר שנאמין למי שמציס אותנו מפה או משם, רפורמה כזו. אבל אנשים חושבים שזה אחרת. לשמור על החיים שלהם. אם אנחנו לא נצא להפגין, אם אנחנו לא נצא נגד הדבר, יעשו פה דברים מזעזעים במדינה שלנו. כל עוד זה מה שחושבים, בשביל זה עוד לא מסתיים את המלחמה. בסופו של דבר, שתסתיים המלחמה, כולם יבינו. והפוך. ביום שכולם יבינו שזה שקר, שזה אשליה, שזה חלק ממשחק יזום של כל הזמן לפולג ולהפריד בינינו, אוקיי? אז הכל יסתיים. אז זה אחדות. למה השתתקת? כי רציתי להביא עוד משהו, אבל אין לי כוח. אוקיי, בוא נשתוק. לא, אני אגיד לך, אני שומעת את עצמי לרגע מהצד. נו. ואני אומרת לעצמי, וואי, וואי, כמה... עבודה קשה. סורקת. לא, זה לא עבודה קשה, אני לא מקטרת על עצמי. תקשיבי, נוח היה, אפרופו נוח, לא מזמן קראנו את הפרשה שלו. והוא היה, תת שקראו לו גם קונספירטור, לא היה אז את המילה הזו, זה המציאו בשואה, אבל קראו לו, אף אחד לא האמין לו. כן, הוא כן. צעק עליהם. כן. כל יום הוא אמר להם, תדעו לכם, יבוא לא מבול. תחזרו בתשובה, יבוא מבול, יבוא מבול, יבוא מבול, אלוהים אמר לי, יבוא מבול. שנה אחרי שנה אחרי שנה, 120 שנים. כן, 120 שנה. אני הייתי מתה. רק 3-4 שנים אני שם, ואני כבר... יצרו קצת יותר עצבני. 120 שנה. ואז ברגע האמת, באמת בא מבול. אוקיי? אז את נוח, את משווה את עצמך לנוח, שאת צועקת וצועקת ולא מקשיבים לך? את מחזירה אותנו בתשובה? אני לא מחזירה אותנו בתשובה ברמה הדתית, אני מחזירה אותנו בתשובה במובן הרוחני. לתורם. אין עוד מלבדו. אין, זה אחד. איך שלא תרצו לקרוא לו? אנרגיה... יקום, שדה, אלוהים, ואת אומרת, מהר, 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 מתחילים כבר לראות את המבול מתקרב, כי הנה אנחנו בתוך, בתוך מצב מאוד מאוד קשה. המבול התחיל, התחיל בדרום. בסדר, ואת אומרת, בואו מהר, מהר נתאחד, נתעורר, כדי לשמור על עצמנו, והדרך, אבל המטריקס הזה, המציאות הזו היא מאוד... היא מאוד חמקמקה, קשה להסתכל על המציאות ולא להאמין לה. כשאת רואה שמנסים להעביר חוקים מזעזעים, את לא יכולה לא להתעלם מזה. גם אני מזועזעת. השבוע, ממש בימים האלה, עובר איזה חוק שאני מזועזעת. באמת, הכי קל לי זה עכשיו לבוא ולשים את זה all over ולצעוק את זה. תדעו לכם, מעבירים פה עכשיו עוד חוק. מה שלא משנה, לא רוצה להיכנס לזה. כן. אבל לא, אני בוחרת לשחק מה, מחוץ כי, למטריקס. אבל אם יעבירו את החוק הזה, אבל הנה, אבל אם יעבירו את החוק הזה, זה מסוכן לנו. יעבירו, מי שיעביר את חוק הסמכויות לפני 3 שנים, שממשיך עד לעצם היום הזה, הוא זה שיעביר את החוק כאילו הבא. כאילו, את אומרת, אין לנו בכלל מה להצמח. אני לא משחקת עם החוקים האלה, כי אני לא משחקת במטריקס הזה, כי זה שקר, זה אשליה. אבל יגידו לך שזה לטמון את הראש בחול. לא, הפוך, אני... רק שמה את מבטחי ברוח, כי זה הדבר היחיד שהוא אמיתי. רק מחוץ למטריקס. במטריקס אני לא מעניין אותי, אני לא מאמינה לכלום. אלה שלא ברחו בשואה מתו. אוקיי. מה אוקיי? זה קצת לטמון את הראש בחול. לאן את רוצה לברוח? אין. אני לא רוצה לברוח. אני לא רוצה... ממך אליך אברח. שנייה, אני לא רוצה לברוח. אני לא רוצה לברוח, אני נותנת את זה כדוגמה. יש פה לצורך הדוגמה שהבאת. הבאת דוגמה מעולה.
מעבירים פה חוק בלתי נסבל. שנייה, מעבירים פה חוק בלתי נסבל. ואת אומרת, אני לא מתעסקת בזה. אולי זה לטמון את הראש בחול. בטח שאני מתעסקת, אני יודעת להבין בדיוק מה קורה פה, ואני כל הזמן לומדת ואף דואגת שאתם תלמדו, ואומרת לכם, פשוט לא בצורה הזאת. אני באה ואומרת, לצאת להפגנה נגד החוק הזה עכשיו, לא יעזור. כי החוק כבר עבר. זאת אומרת שאין לנו שום יכולת להשפיע, זה מה שאתה אומרת. זה כמו שאני אומרת לכם, אתם הולכים לקלפי ושמים איזה פתק, ואף מצטלמים ומעלים לסטורי. It doesn't matter, הבחירות כבר נעשו עוד לפני, אז אותו דבר. החוק כבר עבר, זה שעושים לך עכשיו משחק, חוק, הצעה ראשונה, הקריאה השנייה, הקריאה השלישית, לא מעניין אותי. אני לא משחקת בחוקים האלה, אני לא משחקת, אני משחקת בחוקי הבורא. החוקים האוניברסליים בהם נברא העולם. אלה החוקים שלי. זה המלך שלי. זה מה שמכתיב לי איך לחיות. זהו, זהו. כל היתר לא מעניין. וזה מה שאני מציעה. אם אתם מסתכלים החוצה, למטריקס, לחדשות של המטריקס, להפחדות של המטריקס, לפילוג של המטריקס, אין לנו סיכוי, אין לנו סיכוי, זה רק עוד יותר הפחדות ועוד יותר הפחדות, ומה שהיה פה בקורונה זה כלום, זה לייט, זה פינאץ ביחס להפחדות שיש עכשיו, עכשיו זה גם עם דם אמיתי, אוקיי? אנחנו חייבים לנצח את זה מחוץ למטריקס, רק בעזרת כוח התודעה שלנו, בעזרת האמונה שלנו, בעזרת ההבנה שאנחנו רוחניים בראש ובראשונה, אנחנו רוח, בסדר, לובשים מלבוש, לובשים אבטר, בטח, אני לא אומרת, זה לא, אני לא מזלזלת בזה, זה קדושת החיים בדבר הזה, אלוהים חי ונושם ואוכל, ומחרבן, אוקיי? יש צ'אנס גם למישהו שהוא לא דתי להתחבר אלייך כרגע? אני חושבת שאני מדברת בשפה רוחנית לכל אדם, בכל דת, בכל צבע, בכל צורה, בכל מין. אני לא יודעת, את מדברת על תשובה, תשובה, תשובה. אני מדברת על תשובה כמענה. אגב, אני מאוד מאמינה, אבל אני רוצה, אני חושבת על אחרים. את יכולה לקרוא לזה אמת. כשאני מציעה לכם את הגלולה האדומה, בניגוד לגלולה הכחולה, במפגש הראשון שלנו בלצאת מהמטריקס, אוקיי? לא אני, מורפיוס מציע לנאו את הגלולה האדומה, הוא מציע לו את האמת. נכון. זאת התשובה. זה לא תשובה עכשיו, תתחילי ללבוש צנוע. אוקיי, זה אומר להתחבר. ולהפריד כשרות, אוקיי? זה אומר להתחבר לחלקים הרוחניים שלנו, הגבוהים שבנו. יש מעבר לפיזי הזה. אני חושבת על אחותי עכשיו. להיזכר. אחותי היא לא מבינה שיש מעבר. היא מבחינתה אנחנו פה עד שהם מתים נגמר. ככה גם אני הייתי, עד לפני 13 שנה, כשחיים נפטר, 14 שנה, ככה גם אני הייתי. וזה לא קשור לדת. כשקברנו את חיים, אני חשבתי שזהו, נפרדנו לעד. ביי ביי. אוקיי? יש לי את התמונה הזו עד היום. שם נשבר לי המטריקס הראשון. שם קלטתי את האשליה הראשונה, שרגע, רגע, בכלל לא מתים. הרוח נשארת, הרוח חיה, הרוח נצחית, כל הידע, כל הצחוקים, כל התבונה, הכל שמה. כן, הגוף מתקלה. כמו כל דבר, יש לו את התוקף שלו. אוקיי. אז את אומרת, תתחברו, תיפתחו לאמת ולמעבר למה שאנחנו יודעים ורואים ומכירים בחושים הפיזיים שלנו. לצאת מהמטריקס, זו בעצם הקריאה. כן, תשובה זו אמת, זה אור, זה לא דת כזאת או אחרת, חוקים כאלה ואחרים. זה של כולם, זה של כולם. אני חושבת שכולנו נשמח להרגיש את החלק ה... גבוה שלנו, את המקומות שבהם אנחנו מעבר לרגשות, מעבר למשחק פה של המלחמה, להתעלות מעל, להרגיש את האחדות שלנו. אני חושבת שזה משהו שכולנו מבקשים אותו. את קוראת לו גאולה, הבאת לו גם את השם אמת. לא משנה איך, אבל באמת פשוט... ויהי אור. ויהי אור, ויהי אור. אור, הללויה, באמת. זה אני חושבת שמשהו שאנחנו כולנו מסכימים עליו. אנחנו רוצים... להביא את האור, כי יש פה לא מעט חושך, ואנחנו רוצים שהאור יגבר על החושך. אז אנחנו ככה לשים, אני אוספת אותנו, אני שואלת אותך, מה היא משימת השבוע שלנו? מעכשיו ועד שבא האור, אני אפילו לא מדברת על זה בעתיד, יבוא האור, אלא בא האור. עד שהאור הגיע, עד שהגאולה הגיעה, כי אני כבר חיה את זה, חיה את זה, אוקיי? ממש, כבר עומת תתחיל לארגן בגדים והכל, הגאולה. איזה בגדים בגאולה? לא בגאולה צריך, אנחנו לא רוח חמה. שום דבר. כן, לא, לא, מקסימום גלביה. גלביה. הכל בסדר. זה הקטע, לא צריך כלום, כלום, נו, כלום, נו, כלום, נו. כלום, כן. כלום. אנחנו דואגים, א', להמשיך לעבוד ולהדליק את האור בתוכנו, כמו שאנחנו כל הזמן מדברות איתכם. מה שהיה נאה וחשוב ללמוד כל השנים האלה, עכשיו עוד יותר. ממש, לחזור על חלק מהשיעורים, להתחזק איפה שצריך. כל אחד עושה את התשובה הפנימית שלו, כלומר, מתקן את הדפוסים אצלו שמבקשים תיקון. ומעכשיו אנחנו כל יום שישי נפגשים ומדליקים אור. 10 דקות לפני שבת, אוקיי? כולנו, כל אחד בבית שלו, עם המשפחה שלו, עם עצמו, עם החברים שלו, מדליק נר, פנס, אור,
עם כוונה של ויהי אור. אני מבקש להיות האור הזה, אני מבקש לגלם את האלוהים שאני, ואני מבקש להפיץ את זה all over. אנחנו רואים איך כל האחים והאחיות שלנו, כל החטופים חוזרים הביתה, חזרו. חזרו הביתה להורים שלהם. תראו את האקט הזה כבר שלהם, חזרו. זה כבר קרה. ותראו אותנו באור הגדול. הכל גלוי, אנחנו פתאום קולטים שאלוהים all over. תודה. גם זאב עם כבש. על הצלילים של שרית חדד, Light a Candle. אנחנו מבקשים להדליק את האור. אוקיי, אז זכרו כל יום שישי, 10 דקות לפני כניסת שבת. להדליק נר, להדליק פנס, להדליק את האור, להביע כוונה והאור. אנחנו לוקחים על עצמנו להרחיב עוד ועוד את האדוות, וביחד להכיש את הגאולה. אז הפיצו את זה הלאה, בכל שישי, לעוד חברה, עוד בן משפחה, עוד ועוד אדוות של אור. ביחד נביא את האור הגדול. אנחנו הגענו לסיום התוכנית שלנו, תודה לוויינט. אני יכולה רגע ככה, קריאה אישית לשרית, לבת זוגתה. אולי תצטרפו אלינו. מה זה אולי? תצטרפו אלינו, שרית. תדליקו איתנו את האור, תדליקו איתנו, תעזרו לנו לעשות את זה. תחשבו שלא רק מרחב מודעות, 10,000-50,000 חברים, שזה מדהים בפני עצמו, זה וואו, אוקיי? תחשבי, שרית, אם כולם יבואו, כולם, זה פשוט יהיה מדהים. היא תקרא לך שרית אם תתקשי, רק תבואי. שרית, הרגת אותי. אני ממש יכולה לראות את זה. מסה קריטית, מדליקה אור ובוחרת באחדות. והאור בא. וואו, איזה מרגש. ממש. מרגש. תודה לוויינט, תודה לנדב, תודה לעומרי זינגר, תודה לכל המאזינים והצופים שלנו, תודה לחרובה שלי, פריידי מרגלית, מדליקת האור. אנחנו ניפגש פה בשבוע הבא, וכמובן עד אז תזכרו שגן עדן זה כאן, אנחנו מדליקים יחד את האור. הללויה. הללויה.